יש לי מסר בשבילכם, תחשבו עליו. כשלומדים דברים חדשים, מתפתחים תאי מוח חדשים. מה זה אומר? מה זה נותן? תאי מוח חדשים, זאת אומרת, פעילות חדשה, אפשרויות חדשות, דרך חדשה, יכולת השפעה גבוהה יותר. זה סוד הקסם. תרשו לעצמכם ללמוד דברים חדשים. אם כבר למדתם למשל כלים אימוניים או כלים מקצועיים, תלמדו כלים שיווקיים. אם למדתם כלים שיווקיים, תגדילו עוד ידע ועוד אפשרויות. או תלמדו איך למקסם את מה שכבר למדתם. אם למדתם אתם מומחים בכלים שיווקיים, חפשו את הדרך איך להפיץ את השפע עם ידע חדש שהוא אימוני או מקצועי בתחום שלכם. לימוד חדש מייצר תאים חדשים שמייצרים אפשרות לשפע חדש. בהצלחה לכולם, תחשבו על זה, תיישמו את זה.